אני פשוט חושבת שכמו שאצל פסיכופטים לא מתפתח כמו שצריך החלק הזה במוח שאחראי על אמפתיה, אז אולי אצל נשים שלא רוצות ילדים, גם אצלנו לא מתפתח החלק הזה של טיפול בצאצאים. כאילו, זה מה יש, ואם חוקרים היו רואים סריקת מוח, אז היו רואים את זה. כאילו, זה מצב נתון. אני לא אומרת שאני פסיכופתית, אבל כאילו, אף אחד לא היה מתווכח איתי אם היו רואים את זה, והיו חוקרים את זה. אף אחד לא היה אומר לי, כאילו, בואי, תעשי, יבוא לך. נכון? נכון? לא היו מתווכחים איתי. כן? שלום. מתוקי. תודה רבה. בכיף. ביי. ביי. תכלס אנחנו מתחילות עם שאלת חימום, כזה מין משהו חימום לא קשור כביכול. אוקיי. והשאלה שלי אלייך זה, האם יש משהו מרוני הילדה הקטנה שקיים בך היום? שאת מרגישה שכאילו חי בך היום? וואו. התקלת אותי. כאילו כן, אבל כבר לא. אני אסביר. לי הייתה תמיד, יש עדיין איזושהי הערכה, גאווה, הערצה, אובססיבית אפילו לאבא שלי. שאבא שלי נפטר לפני 8 חודשים, וזה כאילו, ועד לפני 8 חודשים, הילדה הקטנה של אבא, שהוא תמיד יאשר את מה שאני רוצה, ותמיד כאילו, אם הוא יגיד כן, אז אני יכולה להמשיך בלב שלם. זה היה לי עד שהוא נפטר. מבחינתי, המון דברים נגיד, מאז שהוא נפטר, פחות מעניין אותי לעשות, כי אין לי את הפידבק ממנו. אז וואו. הרצון הזה, שאבא שלי יאשר את הפעולות שלי. זה משהו שלא עזב אותי. כן. טוב, אז אנחנו מתחילות. אנחנו בקרוב אצלכן. איתי באולפן, רוני קוזלובסקי, מחברת ספר הילדים, גם אמא בוכה לפעמים. מנהלת קהילת פייסבוק שמונה 7,500 אמהות. ואמא של תומי ולילי, שזה כזה זהות נוספת שיש לך, שאת אומרת לאו דווקא הכי חשובה. נכון. אני, כמעט כל אישה שתפגשי ותשאלי, מי את? תגיד לך, קודם כל, אמא של. ואני לא מציגה את עצמי ככה. אני אמא של תומי ולילי, כן, אף אחד לא ייקח את זה ממני, וזה לא להיעלם, וזה לכל החיים. אבל לפני אני רוני. אני בהווייתי גם לא אמא. אני חושבת שהיום אני יודעת להגיד שאני על-הורית עם ילדים. כזאת. כן. אני לא נהנית מהאימהות. אני אוהבת את הילדים שלי, אהבת מוות. כן. אני לא רק אמא. כן. אותי זה נורא מרגש שאת פה, אבל אני מרגישה שעד שלא פגשתי אותך וגיליתי שקיימת אישה כזאת במציאות, ממש כזה הזיתי אותך וחלמתי אותך. כי אני אסביר. כי המון נשים שהן מסביבי והן אימהות, בין אם הם מאוד רצו להיות אימהות, או עשו את זה על אוטומט, או לא רצו ואז בסוף כן עשו, כשאני שואלת אותן על האימהות, הן אומרות, כן, זה הדבר הכי טוב שקרה לי. אני מאושרת, מצאתי משמעות, מצאתי את הייעוד שלי, כדאי לך גם. ותמיד אני כזה שומעת את זה, ואני אומרת, טוב, כנראה יש משהו שאני לא מבינה. כי באמת מי שחוצה את הסף, אומרת שזה מדהים. ותהיתי וחשדתי כזה עם עצמי, האומנם זה כך עבור כולן? כאילו נראה לי לא הגיוני, שכל הנשים, על כל הגיוון שבהן,
כל כך נהנות ומאושרות ומהללות ומוצאות משמעות בתפקיד הזה, גם כשהן אומרות זה נורא נורא קשה, אבל זה שווה את זה. ואז פגשתי אותך, שאת מביאה קול אחר, וכאילו אני גם זוכרת כזה שיחות תחקיר שלנו, שאמרת לי דברים, שפשוט הרגשתי כאילו מישהו שם לי אלוברה על הלב. וואו. כן. אז אולי נתחיל באמת במסע שלך לאימהות, מי היית לפני שהיית אימא? איך היו נראים החיים שלך? אני אתחיל בדיסקליימר כזה של, אני לא באמת זוכרת. משהו באימהות מחק לי את החיים הקודמים, בעצם אני אומרת את זה. אבל הייתי בחורה צעירה שנשואה באושר, מגדלת כלבה בתל אביב, הייתי דיילת אוויר באלעל, טסנו לכל העולם, כאילו רק טיילנו, רק עשינו חיים, לבעלי היה בר כשהתחלנו לצאת, אז הוא היה יש חיי לילה, היינו יוצאים, כל החבר'ה שלו. היה לנו חיים כאילו מושלמים, גרנו בדירה לא יקרה עם חנייה ומעלית בתל אביב, כאילו אי אפשר לבקש יותר מזה. ומעולם לא רציתי להיות אימא. זאת אומרת, גם היו שיחות על זה במהלך הזוגיות שלנו, שאני לא רוצה, היו משברים של... תספרי. אני לא זוכרת דברים ספציפיים, אבל כן, היו משברים. אמרתי לו, אני לא רוצה ילדים, והוא היה לו ברור שהוא רוצה ילדים, וזה העמיד את זה באיזשהו סימן שאלה. אני בסוף, באיזשהו מקום, אמרתי, אני רוצה את הבן אדם, ואם זה מה שהוא רוצה, זה מה אני לא מוכנה לוותר על הבן אדם, בגלל שהוא רוצה ילדים ואני לא. אני מוכנה לעשות את ההקרבה או את הניסיון הזה, בידיעה שהולך לי להיות מאוד לא פשוט, כי זה לא משהו אין לי את הכמיהה לאימהות, מעולם לא הייתי, לא חלמתי להיות אימא, זה לא עניין אותי, אני לא מחוברת לילדים יותר מדי. ומתי כאילו רגע נקודת המפנה שאת אומרת, אוקיי, נראה לי אני צריכה לעשות את זה. את זוכרת? אני חושבת שהיינו בתקופה מאוד טובה בזוגיות, ובאיזשהו שלב כאילו... הבנתי שאני רוצה משהו איתו, משהו משפחתי. להגיד לך היום, אני בת 42, כשילדתי איתו הייתי בת 36-7, אם הייתי אז לבד, רווקה, לא הייתי עושה ילדים. זאת אומרת, המטרה שלי לא הייתה לעשות ילד, no matter what. הייתה שם איזושהי התפשרות, כמובן, הזוגיות הזאת הייתה לי יקרה יותר מדי, בשביל שאני אגיד לא למשהו שאני לא יודעת מהו. כן. הייתה לך אבל תחושה איך זה יהיה לך להיות אימא? כן, כשדודו ואני התחלנו רק לצאת, בשנים הראשונות אפילו היינו בטיפול זוגי, ואני זרקתי את זה שם, שאני מאוד מפחדת מדיכאון אחר לידה וזה, והוא ככה די נפנף אותי, ואמר, למה את מסתכלת, דודו כזה בן אדם, הוא נורא אופטימי, אז למה את מסתכלת לשם, את מכניסה, זה כאילו להכניס ראש למיטה חולה, כאילו, אני בן אדם הרבה יותר פסימיסט באופי שלי, וגם מאוד מכירה את עצמי, ומכירה אפיזודות של דיכאון שהיו לי בעבר, ויודעת שאמא שלי הייתה עם דיכאון לאחר לידה, יודעת שיש בזה מרכיב גנטי, פלוס העובדה שאני לא באמת מאוד רוצה ילדים, ולא מאוד, אין לי את הכמיהה הזאת לאימהות, אז היה לי ברור שהולך לקרות משהו, לא תיארתי לעצמי שזה יהיה כל כך עמוק, כל כך קשה וכל כך ארוך. כן, אמרת לי שמשהו כמו 3 ימים אחרי שילדת, הבנת שמשהו לא בסדר. הגענו הביתה, ואני זוכרת, מחזיקה את התינוק בידיים ככה, ואני אומרת לדודו, קח את זה רגע, כאילו אני מעבירה לו חבילת טישו, כאילו, קח את זה רגע. ואני הרגשתי שכל דבר שאני עושה בחיים, זה הקרבה בשבילו. אם הוא רוצה לאכול עכשיו, אני צריכה להקריב את זמני הפרטי, כדי לשבת ולהכיל אותו. מה שלא קורה היום, אגב. כן? לא. טוב, תכף נדבר על זה, אבל כאילו זה ימים שבהם את מבינה, אוקיי, אימהות שווה, הקרבה. הקרבה וסיוט. כל מי שהיה שואל אותי ברחוב, הייתי קצת אצל אמא שלי בקיבוץ תקופת של כמה חודשים, וואו, ואיך זה להיות אמא, ואת כבר מאוהבת, הייתי אומרת להם, לא, אל תעשו ילדים. זה הסיוט הכי נורא עשיתי בחיי. וואו. עכשיו, חלק מהאנשים קשה לבלוע את זה, כי כאילו את אמורה להיות מאושרת נורא כשאת אמא, עשית את הדבר... אז אני לא מסכימה לקביעה הזאת ולתפיסה הזאת. זה שיש לי רחם לא אומר שאני חייבת להשתמש בו. כאילו... כן. ואז כמה זמן נמשך הדיכאון הזה? הדיכאון נמשך 3 שנים. אבל הוא הובחן רק בגיל שתומי היה חודש לפני 2. הוא הובחן רשמית על ידי פסיכיאטרית. אני 2 סחבתי את זה על הגב, ידעתי שיש משהו ולא הלכתי לטפל. פשוט הלכתי וקרסתי ודאחתי וחיכיתי למות.
אני לא בן אדם אובדני, אז לא עשיתי שום דבר, אבל חיכיתי למות, חיכיתי שיהיה חורף ויפגע בי ברק, או חיכיתי לעבור בכביש מתחת לבית ושתעבור עליי כזה. יו. כאילו, התעוררתי בבוקר, הייתי מתבאסת, התפעלתי כל לילה, אם הייתי ישנה, כשתומי בהבלחות שינה שלו, אז להתעורר זה אני לא מאמינה שאני ערה, כאילו, אני לא מאמינה שאני לא מתה. כן, דיברנו על זה שלנטוש את הילד שלך זה לא דבר מקובל. לא, זה לא משהו שהייתי יכולה לחיות איתו, אני חושבת. כאילו, אם לנטוש את הילד זה להתאבד כדי לא לחיות עם זה. ולא רציתי... זה סוג של דיסוננס, כי לא רציתי להתאבד, אני לא בן אדם כזה, אבל רציתי לא להיות ושזה גם לא יקרה באשמתי, ואז אי אפשר להאשים אותי בשום דבר. כן. התאבדות זה משהו שאתה, אחר כך כולם נורא יכעסו, איך השארת בעל וילד לבד? אם פוגע בי ברק מהחלון של המרפסת, מה יגידו? כן. אז זה מה שנורא קיוויתי. הרפואה מגדירה דיכאון אחרי לידה כתקופה שהיא עד שנה מאז הלידה. ואת בעצם מספרת בגלל שהובחנת מאוחר. זה כבר היה דיכאון כרוני, זה כבר כאילו הפך להיות דיכאון, ההגדרה הייתה דיכאון תפקודי, שזה בעצם את בן אדם שמתהלך בין האנשים כמו בן אדם רגיל, רוב האנשים לא יכולים לשים לב אליי, הייתי מסתובבת עם תומי ושרה לו שירים וצוחקת, ובפנים בן אדם שבור, רוצה למות בכל רגע, זה דיכאון שאתה מתפקד, אתה לא שוכב במיטה בוכה על מר גורלך, אתה עושה הכל ברמה הטכנית, אבל הייתי מנותקת רגשית עד גיל מאוד מאוד מאוחר של תומי באופן יחסי, עד גיל 2, כי מנותקת, לא הרגשתי שום דבר, הרגשתי רק כעס על עצמי של מה עשיתי את הטעות הזאת, כזה. את חושבת שזה רק הורמונלי, או שכאילו, שגם יש בזה משהו של, הרי אמרת שאת לא רוצה, ואז עשית משהו שאת לא רוצה, אז די הגיוני שתהי בדיכאון מזה. היה בי המון המון כעס בשנים הראשונות. כל הזמן אמרתי לעצמי, ידעת שזה סיוט, ידעת שאת לא רוצה את זה, מה עשית? להוכיח שאת צדקת? כאילו, מה עשית? וכעסתי על עצמי נורא. כי ידעתי שזה הולך להיות נורא, ועשיתי את זה בכל זאת. כן. אז היה בזה איזשהו קושי, והיה זעם ושנאה עצמית תהומית, מאוד מאוד, תקופה לא קצרה. כי ידעת בעצם שהייתה לך אינטואיציה. כן, לגבי זה. ממש הייתה לי אינטואיציה, וממש הבנתי שזה מה שאני הולכת לחוות, גם מעולם לא היה לי חיבור לילדים, זה לא עניין אותי אף פעם, אני לא אוהבת ילדים, זה כאילו... כן. אז כאילו, נכנסתי לזה בעיניים פקוחות, לא הבנתי שזה יכול להיות כזה גדול. ואיך בעצם את ודודו מחלקים, כלומר, אם יש מישהו שיותר רוצה ילדים, דודו, בעלך, אז אתם מחלקים את הטיפול בילדים בצורה שונה? אני חייבת לומר, שהוא אבא מופלא, והוא יודע כמה קשה לי להיות אימא, היום הוא כבר יודע, והוא אבא שדואג להשיג, הוא האבא המפעיל בבית. אני עושה את הדברים הטכניים של לארוז תיק לגן, והודעות מהגננת, ואם צריך לאסוף מוקדם, ואני מביאה בבוקר לגן. זה המון דברים אבל. נכון, אבל זה דברים שלא צריך... תפעוליים. בדיוק, וכשהילד חוזר מהגן, ויש לי 3 שעות עד שהוא צריך ללכת לישון, מאוד קשה לי להפעיל אותו, ודודו הוא המפעיל, הוא לוקח אותו לפה ולוקח אותו לשם, הם עושים פעילויות, והם עושים פעילות בבית. אני מתחרפנת מזה, זה משעמם אותי בצורה נוראית, זה לא מעניין, תני לי לשבת ולעשן בצד, לא רוצה. ואני מתה על הילד שלי, והוא ילד מהמם, הכל, אבל לא מתחברת לתפקיד הזה, זה לא מעניין אותי לשבת ולשחק עכשיו בלגו 3 שעות, או בפוקימונים, לשמוע סיפורים, זה לא מעניין אותי, ואני כאילו סוג של דיסוננס, אוהב את הילד וזה וזה, ואז את אמורה לאהוב גם את כל מה שהוא אוהב, לא. אז דודו מתפעל באופן הרבה יותר ממני את תומי, ואת לילי פחות, כי אין מה לתפעל כרגע, אבל... כן. אבל מהרגע שהייתה איזושהי הבנה שלי, האימהות מאוד מאוד קשה, הוא לקח על עצמו, הוא גם נורא אוהב את זה, האבהות התלבשה עליו בצורה מדהימה, הוא מאוד אוהב את זה, זה האור שלו במהלך היום, זה מה שנותן לו אנרגיה ורגש ואהבה ושמחה, אז החלוקה נעשתה באופן מאוד טבעי, אבל שמאוד מתאימה לנו. אני חושבת על זה שזה באמת אימהות מתוך הסכמה, ולא מתוך רצון. נכון, לגמרי. שזה משהו שלא מספיק אולי מדברות עליו, שאפשר גם להיות אימא לא כי את נורא רוצה, אלא כי את מסכימה. כי זה יכול לתת לך דברים אחרים שאת רוצה בחיים, כמו לשמור על הזוגיות שלך, נכון. ולהקים משפחה ושבט.
זה נורא נכון מה שאת אומרת, אבל זה גם נורא נכון, זה נורא תלוי גם בבן זוג, כי אני רואה אצלי בקבוצה למשל, המון נשים שפתאום מגלות שהבעל שלהם הוא לא האבא שהן חלמו עליו, והוא משאיר אותם לבד עם הילד, והוא נורא קשה לו בעבודה, אז בסוף שבוע הוא נח, והיא גם צריכה להיות בסוף שבוע עם הילד. לא חסרות נשים כאלה. גם יש זוגות שממש השנה הראשונה נורא קשה להם, והם מתגרשים. מלא, אצלי בקהילה, מלא נשים שכותבות, אני צריכה המלצה למגשרת, ליועצת, לזה, אני רוצה להתגרש. הוא חושב הרבה מאוד, זה בגלל הנטל המאוד גדול שנופל על האימהות, שבבתים מסוימים, לבעל מאוד ברור שהיא תעשה את הכל עם הילדה, והם לא מבינים שזה אמור להיות שוויוני. אני נפלתי על בן אדם שמאוד אוהב את האבהות שלו, ומבין שזה שוויוני, ומבין שיש לי אשתו קושי בזה. זאת אומרת, זה נורא, יש כל כך הרבה משתנים לדבר הזה. תספרי רגע על הקבוצה אולי, שנבין במה מדובר. הקבוצה היא קבוצת פייסבוק שנקראת מותר לך להיות יותר מאמא. היא מונה היום כמעט 7,500 חברות. זה משהו שאני הקמתי מתוך המשבר המאוד גדול שאני הייתי כשתומי נולד, מהמקום הזה של לא יכול להיות שלא מדברים על כמה אימהות קשה, כמה היא לא מתאימה לכל אחד, כמה היא לא מושא האושר והמשמעות של כל אחת, כי כשאני ילדתי לא מצאתי משמעות, כתבתי על זה טקסט פעם, לא מצאתי משמעות, מצאתי ערימות של כביסה. כאילו כזה. ואמרתי שאני אפתח מקום שאפשר יהיה להגיד את זה, שלא, אני לא מרגישה שהילד שלי הוא בשבילו אני קמה בבוקר, כאילו בתקופה ההיא. כן. כי למרות שכן מדברות היום המון על הקשיים, וכאילו גם יש איזה מין קטע ישראלי כזה שנורא מתלוננים על הילדים ומקטרים, זה תמיד עם הכוכבית הזאת של, אבל זה היה שווה את זה. אז אני לא מוסיפה את הכוכבית הזאת, אני לא אגיד שזה לא היה שווה את זה, הילדים שלי פה ואני אוהבת אותם, אבל מה שעברתי הייתה חוויה מאוד מאוד קשה, לא מאחלת לאף אחת לעבור, ואם יש נשים שלא מתאים להם לעשות ילדים, זה כל כך בסדר. אני היום מאוד מקנה הרבה מאוד פעמים בנשים שאין להם ילדים. החוסר מחויבות הזאת, היכולת להיות חופשייה ולברור את מה שאת רוצה. אתמול, יום שבת, דודו לקח את כל הילדים והכלבה. כל הילדים. כל הילדים, זה 3, זה כלב ו2 ילדים, זה הרבה. והשאיר אותי 2.5 לבד בבית, ואני אומרת כאילו, לרגעים האלה אני כמהה, ורק שלא יחזרו, אני מבחינתי שהגן יהיה עד 6. לא עד 4, אני לא אוהבת את התפקיד הזה, אני אוהבת את הילדים, אני לעולם לא אשאיר את תומי ברחוב עם מישהו זר, אבל אם אני יודעת שהוא עם אבא שלו, או שהוא עם המטפלת שאני סומכת עליה, או עם אמא שלי, במקום בטוח, אז תשחררי אותי מזה, כאילו. זה נראה לי באמת איזה משהו שקשה לתפוס, וכאילו ההפרדה הזאת שאת עושה, בין זה שאת אוהבת את הילדים שלך כי הם בני אדם, לבין זה שאת פחות אוהבת את האימהות. זה הפרדה שלקח לי תקופה לא קצרה לעשות ולהבין. אני חושבת שאורנה דונת, כשהתחלתי לשמוע אותה קצת ולקחתי את הקורס שלה, זה קצת חלחל לי יותר. יש תפקיד שהוא אימא. זה תפקיד, זה מקצוע, וזה המקצוע הכי קשה בעולם. אותו אני לא סובלת. זה לא מקצוע שמתאים לי, אין לי סבלנות, אין לי כוח, לא מעניין אותי, משעמם. ויש את הילד, שהוא שלי ואני אימא שלו. אני לא אוהבת לעשות את התפקיד האימהי, אבל את הילד אני אוהבת, כן. ואני הצלחתי להפריד את זה. עכשיו, לקח לי המון זמן, את תומי התחלתי לאהוב בגיל 1.5 שנה, זה בערך, זה כאילו מצחיק כזה, מין אנקדוטה. תומי אמר אימא פעם ראשונה בגיל 1.7 חודשים. זה מאוד מאוחר. באמת. ואני חושבת שהוא אמר אימא בפעם הראשונה, כשאני הבנתי שאני אימא, וקיבלתי את זה. בפעם הראשונה בצורה של, אוקיי, אני אימא. כלומר, עד אז הייתה בך התנגדות? מאוד. והוא הרגיש את זה. אני מאמין, את יודעת, זה אולי פרשנות שלי ופסיכולוגיה בגרוש אולי, אבל תומי, אמא שלי אומרת שתומי היה ילד, כתור תינוק, ילד הרבה יותר עצוב מילד רגיל. אמרתי לו, ברור אמא, הוא ראה אמא בוכה 3 שנים. ברור שהוא יהיה עצוב. ברור שהוא יהיה זה, הוא מאוד רגיש, הוא מאוד זה, גם אצלנו בעקבות הספר, הם מדברים על רגשות, זאת אומרת, אז הוא יודע להגיד לי, אמא, מה, את בוכה עכשיו דמעות של שמחה, או דמעות של, זאת אומרת, הוא מאוד מדבר רגשות. אבל כן, הוא היה ילד הרבה יותר עצוב מילדים בגילו, כי הוא ראה אמא בוכה ועצובה, שלא רוצה לעשות את מה שהיא עושה כל הזמן. כתבתי על זה טקסט פעם, כאילו מהפה של תומי, של אני יודע שהיא לא רוצה לעשות את מה שהיא עושה, ורוב הזמן היא מעדיפה לא להיות פה. יואו. כאילו כזה. כן. והספר? הספר נולד בעקבות הדיכאון כמובן, כשהבנתי שאין מקום לרגשות של אימא בשום, וראיתי המון גם בקבוצה שלי וגם בקבוצות שלי מאוד אחרות,
נשים שוואי, בכיתי ליד הילדים, ואני חושבת שזה כל כך חשוב, למה לא לבכות ליד הילדים? אז הספר בעצם בא לתאר קשת של רגשות, זה לא ספר על דיכאון אחרי לידה, זה ספר ילדים בסופו של דבר, אבל קשת של כעס ושמחה, ואהבה ופחד, וגם עצב. ולהסביר לילד שכל מה שהוא מרגיש, גם אמא מרגישה, בצורה אחרת, במילים אחרות, בתחושות אחרות, ככה היא מתנהגת כשהיא עצובה או כשהיא שמחה. ורציתי לתת מקום לרגשות של אמא שבאופן מאוד טבעי, אולי לא בריא, אבל באופן מאוד טבעי, הרגשות והרצונות והצרכים של אמא נדחקים לתחתית הרשימה, כשאת הופכת לאמא. ואני רציתי לתת קול לרגשות האלה שמאוד חשוב להשמיע אותם, ואמא יכולה גם להיות עצובה, זה ממש ממש בסדר, והיא יכולה לבכות. כן. אני חושבת שזה אולי גם מלמד אמפתיה. אני חושבת שמאוד. תומי היום, לפני חודש נסענו לדירה של אבא שלי, הייתי צריכה לקחת משם משהו, והתחלתי לבכות כשהגענו לדירה. אמא זה דמעות של שמחה? אמרתי לו, לא, אני יצאת עצובה, כיסה בקוזי, אני מתגעגעת. אז הוא בא וחיבק אותי, משהו מאוד רגיש, מאוד מובן, כי שיח של רגשות, אחרי שהוא ראה אמא מאוד עצובה כמה שנים, אז אני מסבירה לו כשאני עצובה, והוא רואה לא, אני לא צריכה להסביר לו כשאני שמחה, כי את זה תמיד רואים, כן. או כשאני פוחדת, אז הוא מאוד מאוד, ואני חושבת שזה פתח איזשהו שיח שלא היה, ואני יודעת מפידבקים שקיבלתי על הספר, החברה הכי טובה שלי סיפרה לי כשהיא סיפרה לילדה שלה, שכתבתי ספר, גם אמא בוכה לפעמים, אז התשובה של הילדה הייתה מקסימה, טהורה ומקסימה. אמא, אבל זה שם מצחיק של הספר, כי אמהות לא בוכות. וואו. וזה כאילו עשה לי בום, בדיוק. ילדים חושבים שאמא היא סופר-וומן, שלא בוכה ולא קשה לה ולא זה, היא פשוט עושה הכל. ואני רוצה להסביר לילדים שאמא גם בוכה, וזה כן. ממש בסדר. כן. כאילו... אני חושבת על זה שאת עברת את כל התהליך הזה, ואת השבר הגדול, ואז קצת קמת מתוך השבר, וצמחת, וכתבת, והקמת, ואז נכנסת להיריון שוב. בטיפולי פוריות, לא פחות. ועוד עבדת בשביל זה, בטיפולי פוריות. טיפול פוריות אחד, אני שמחה לומר. אוקיי. זה לא... אבל עדיין, כאילו, נכון. את מתארת חוויה שהיא מאוד קשה, שהייתי אומרת, אוקיי, אישה שעברה דבר כזה, אולי לא תרצה להעביר את עצמה שוב. אז עקרונית לא רציתי, ב3-4 שנים הראשונות בוודאי שלא, היה לי ברור שאם יהיה עוד ילד, זה יהיו הפרשים גדולים, אני לא אהיה אימא לצמודים. גם דודו מאוד רצה, ואין מה לעשות. דודו הוא הזה. חלק מהשיקולים שלי, אבל דבר הרבה יותר משמעותי, וזה התחדד לי מאוד כשאבא שלי נפטר, אני והאחים שלי לא חברים טובים, לא נפגשים יותר מדי, לא מדברים בטלפון, אבל פתאום כשהוא נפטר, אמא שלי עוד בחיים, שתיבדל לחיים ארוכים, אבל אני אומרת, יש לי עוד 2 אנשים בעולם הזה, איתי באותה ספינה, והם יכולים לעזור לי להשית אותה. וברור לי שאצלנו בבית, כי ככה חונכנו, לא יהיו ויכוחים על כסף. וברור לי שיש לי את האחים שלי, כדי לבכות כשאני מתגעגעת לאבא שלי, או לכתוב אני מתגעגעת והבנתי שאני צריכה משהו כזה לתומי. אנחנו נמות באיזשהו שלב, ולא יכול להיות שכל העול הנפשי, אז פיזי, שזה לטפל, להתעסק, זה בהורים מתים. הנפשי, יהיה לו עם מי לחלוק. כאילו, אתה יודע, זה קצת הסתכלות מורבידית קצת, כי את עושה לילד שלך אח, כדי שלא יהיה לבד כשאת תמותי, יש עוד זמן, אבל א', כן, אני בן אדם מאוד פסימי ומורבידי בהווייתו, וב' כן, זה התחדד לי כשאבא שלי נפטר, שאני רוצה את החיבור הזה, שהוא בדם ובנפש בשביל תומי, גם אם לא יהיו חברים הכי טובים, אני והאחים שלי לא חברים הכי טובים, אבל יש שם משהו שאי אפשר לנתק, ואני צריכה את זה לתומי, שהוא לא יהיה לבד בעולם. עכשיו, אין גרנטיז לשום דבר, אף אחד לא יכול, אבל אם לא יהיה לו אח, גם לא תהיה את האופציה. אבל זאת הקרבה ממש ממש נכון, גדולה. ואז אמרתי, אני כבר אימא. זאת אומרת, את החיים כבר דפקתי. אז אני אהיה אימא לעוד אחד. אז עשיתי עוד אחד, בעיקר בשביל תומי. זאת נדיבות מאוד גדולה. לא? כן. את נורא נדיבה כלפי האנשים שאת אוהבת. נכון. כלפי מי שאני אוהבת, אני... בן זוגך והבן שלך. נכון. ואיפה את, כאילו, הנדיבות הזאת באה על חשבון משהו? אני הרגשתי שהקרבתי את חיי, שהלכו לי החיים, באמת. היום אני מרגישה אחרת. השלמת קצת עם החיים כאימא. השלמתי עם החיים כאימא,
להגיד שזה היה חלום חיי? לא, ממש לא. אבל אני חיה איתם בשלום היום, אני אוהבת את המשפחה שלי, את מה שבנינו, עם כל הקשיים שעוד יבואו. אני לא בונה על, אתה יודעת, חלום ורוד עם בלונים ונצנצים. אבל אני גם בן אדם הרבה יותר חזק, אני חושבת שמה שעברתי והקהילה וזה מאוד חיזקו אותי. אני מטופלת עדיין, גם תרופתית וגם כאילו אצל פסיכיאטרית וגם פסיכולוג, זאת אומרת, אני מאוד מאוד עטופה, עשינו את זה טכנית הרבה יותר חכם, לקחנו עזרה, לקחנו מטפלת פעמיים בשבוע, זאת אומרת, יש לי את הזמן שלי, אני לא 24/7 סביב התינוקת. אבל את יודעת, זה כאילו, אני חושבת נגיד על נשים שצופות בנו ומאזינות לנו, ואולי הן אומרות, אוקיי, היא הייתה פשוט בדיכאון אחרי לידה, והנה זה עבר לה, ועכשיו היא כאילו סבבה, והיא אימא, והיא כמונו. אני סבבה, אבל אני לא כמוהם. אני לא מרגישה אושר עילאי כשאני מסתכלת על הילדים שלי, זה לא גורם לי לאיזה, אני לא אימא שרופה, שמאוהבת וכל דבר שהילד עושה זה וואו, לא, יש דברים שהם לפעמים, תומי עולה לי על העצבים, כאילו להדביק אותו לאיזה קיר שישתוק. אני לא חושבת שזאת משמעות חיי. זה לא משמעות חיי, לא כיף לי באימהות. אני לא אימא בדיכאון, שבורה ומרוסקת כמו שהייתי, אבל אני אימא מאוד מאוד ריאלית, שעושה את מה שהיא צריכה כדי שהילדים שלה יהיה הכי הכי טוב, אבל היום גם אני וגם הבן זוג שלי למדנו גם לתת לי את מה שאני צריכה הרבה יותר. מה את צריכה? הזמן שלי לבד הוא אין לזה תחליף. אז יש לנו פעמיים בשבוע מטפלת שבאה להיות עם לילי. גם אם אני בבית, היא עם לילי. אני יכולה לשבת ולראות סדרות וללכת לישון, והנה באתי לפגוש אותך, יש מטפלת בבית, מה שלא היה. וזה משהו שהבנתי אחרי הלידה של תומי, שאני צריכה את הזמן שלי לבד. לעשות כלום, אבל לבד. אז כשיש לי יומיים בשבוע שאני לבד, בימים שאני עם לילי, יש לי הרבה יותר לתת, כי אני מצליחה להתמלא. בטח. איזה חשוב זה, איזה טוב שזהית. זה לפני הלידה, אמרתי לדודו, אם אנחנו הולכים לעשות עוד ילד, זה יהיה אחרת, הוא אומר לי ברור. קצת כמו הורות משותפת. ממש, ממש, אני חושבת שהורות משותפת זה גאוני, כאילו, באמת, אני חושבת שיש לי, אני מכירה מישהי בהורות משותפת, שהיא פשוט מאושרת. יש לה את הזמן שלה, ויש לה את הזמן ילד, וכשאתה, יש לך מספיק מקום בשביל עצמך, יש לך גם מספיק לתת. נכון. אצל תומי לא היה לי מה לתת. הרגשתי שזה מחלה אותי, זה אוכל אותי מבפנים, אין לי מה לתת, בגלל זה גם לא אהבתי אותו עד גיל 1.5 שנה, זה רק לקח ממני. אני חושבת שזה מודל ממש טוב, וגם טוב שאת מדברת עליו. כאילו, אני לא כל כך חשבתי שזאת אופציה בכלל. כאילו, חשבתי שאם את אימא, אז את אימא 24/7. כי זה, את יודעת, גם אם את אימא, התפיסה היא שברגע שילדת את צריכה להיות מאוהבת ומאושרת. ממה? אני באמת, ואני אפילו מקנה בנשים שיכולות ללדת ולהגיד אני מאוהבת. בטח. אני לא יכולה להתאהב בבן אדם שאני לא מכירה. לא מכירה אותה. כאילו, היא חמודה, היא עושה, היה לה עיניים כחולות כשהיא נולדה, לא הבנו מאיפה זה בא, כאילו עכשיו זה משתנה. היא באמת מתוקה, ויש לה בעיה בלב, אז הלב יוצא אליה עוד יותר, עברנו צנתור, היא כאילו באמת יש לה בעיה בריאותית. אבל למדתי גם להשלים עם התחושה הזאת של אני לא אהיה אימא מאוהבת. אין לי פרפרים בבטן מהילדים שלי. כן. לא? כן. ואת חושבת שאם לא היית אימא, היית עושה משהו אחר בחיים שלך לא יודעת, בכזה נתיב מגביל, דלתות מסתובבות. זה נורא מעניין שאת שואלת, כי חשבתי על זה לא מזמן. אין לי מושג מה הייתי, אם לא הייתי היום אימא, כי גם אף פעם לא היו לי שאיפות קרייריסטיות גדולות מדי. השאיפה הכי גדולה שלי הייתה לגור בתל אביב. באתי מקיבוץ, זה כאילו, ועשיתי את זה, וצלחתי את זה, לא חשבתי קדימה על קריירה, וזה לא עניין אותי, גם לא עניינו אותי ילדים, זה לא שסללתי את הדרך לאימהות. אז זו תשובה שקשה לי לענות עליה, אין לי מושג. לפני כמה ימים ראיתי כזה פוסט בפייסבוק, של מישהי שכתבה שהיא אימא, והיא מתחרטת על האימהות שלה, והיא מחפשת טיפול, ושכל הפסיכולוגיות שהיא פוגשת, לא מאמינות לה. כאילו, אומרות לה, לא, זו תקופה קשה פשוט, וזה יעבור לך. ואז הפניתי אותה, אמרתי לה, יש כזה קבוצה שאני מכירה, הפניתי אותה לקבוצה שלך, והיא חזרה והיא אמרה לי, זה לא קבוצה של מתחרטות. הם פשוט כאילו, קשה להם באימהות. אני ממש... כן.
זה לא בדיוק מתחרטות. זה לא בדיוק מתחרטות. נכון. כשהקמתי את הקהילה, זה לא היה הגדרה של אימהות שמתחרטות, זה הגדרה של נשים שהאימהות באמת נתנה להם סתירה לפרצוף, זה לא מה שהן חשבו, זה קשה להן מדי, והן רוצות לפרוק את הרגשות הקשים האלה, שחלק מהן זה חרטה אצל חלק. אבל אף אחד לא צריכה לבוא אליי עם פתק מהרופא שיש לה דיכאון אחרי לידה. יש שם אנשים בוא נגיד מה אין שם. אין שם נשים שאוהבות להיות אימהות, שזה שאיפת ופסגת חייהן. כי זה לא מתאים. אבל יש שם נשים שקשה להן, שיש להן משברים, שלעיתים הן מתחרטות, לעיתים הן שואלות, אומרות, אני לא מתחרטת, אבל אני לא מוצאת את עצמי יותר, ואני מחפשת את... זה קבוצה כזאת לנשים בעיקר למצוא את עצמן כנשים, ולא כאימא. לתת דרור, הנה, השבוע כתבתי פוסט, שאני אוהבת את הילדים, אהבת נפש, אוהבת את כולם, דודו מדהים, אבל 1:45 בצהריים, יום שבת, והם התנדפו לי פעם בפרצוף עכשיו, וזה הדבר שהכי חיכיתי לו בעולם. לא כל קבוצה תקבל את הפוסט הזה יפה, כאילו, אמהות יגידו, מה זאת אומרת? מה זה התנדפו לה מהחיים? זה הילדים שלה, איך היא מדברת ככה? ואני רציתי לפתוח מקום שצריך לדבר ככה, כי ככה את משחררת את העול הזה מעצמך, ולא נתקעת, ולא מוציאה אותו אחר כך על הילדים. כן. אז יש שם פוסטים מאוד קשים, ומאוד זה, אבל נשים מעבררות שם, ואני חושבת שהעברור הזה נותן להם קצת יותר כוח, כי הן לא לבד. אז זה לא קבוצה של מתחרטות, לא. יש שם חלק מתחרטות, אבל זאת לא ההגדרה. וכאילו בדרך קצת עקומה והפוכה, המשמעות שהאימהות נתנה לי, זה היכולת לעזור לנשים שהיו במצב שלי. זה לא משמעות שהילדים שלי עם כל משמעות חיי ובשבילם אני חיה, אלא זה נתן לי משהו כאינדיבידואל, להרגיש בו משמעותית, להרגיש בו עם ערך, מה שלא היה לפני, כי הרגשתי... כן, כי צמחת מתוך משבר, וגילית שיש בך מסוגלות וחוסן, וזה דברים שנורא בונים. אז עברתי את מה שעברתי, והיום אני אומר, אני לא מתחרטת על זה היום. גם חרטה זאת מילה נורא קשה, לאנשים נורא קשה להקל את המתחרטת הזה. נכון. כאילו... כי זה שוב, אנשים חושבים שאני מתחרטת על הילד. אני לא מתחרטת על הילד, אני מתחרטת על התפקיד. אם הייתי יכולה שהילד יהיה, ואני לא אהיה אימא שלו. ואני לא אהיה אימא שלו, או לפחות לא אצטרך לתפקד כאימא שלו, אלא רק להקים אותו בבוקר, ואז שתהיה לו מטפלת כל היום, ולתת לו נשיקת לילה טוב, לוקחת. כן. אז התפקיד הוא מה שקשה לי, לא הילד. כן. זו הפרדה שלא כולם מצליחים לעשות. אבל זה חשוב שאת מבהירה את זה. וגם בא לי להגיד גם החופש לטעות. קצת אין לנו חופש לטעות בחיים. נכון. כאילו, אם את עושה משהו, את חייבת להיות שלמה ב100% איתו, וכן, זאת ההחלטה הנכונה, ובתחושה שלי, המון נשים שהן אימהות, הם מין כזה, תבואי לקט שלנו. קט האימהות, כיף פה. הם כבר, כאילו, משהו כבר הסתובב, הם לא יכולות להגיד, וואלה, לא רעיון טוב מה שעשיתי, אז הן משכנעות אולי את עצמם, שזה כן טוב. אז יש בטוח כאלה? יש גם בטוח, אין לי ספק, בגלל שיש מכל המגוון, גם אימהות מאוהבות צרופות. ברור, אין לי ספק. זה אני בכלל לא מטילה בספק. שלא משחקות את המשחק, שבאמת ובתמים אוהבות. רצו להיות אימהות ואוהבות. אני מקנה בהם מאוד. מה שלי מפריע זה שיש יותר מדי נשים, שבין אם רצו או לא רצו, הפכו לאימהות, וקיבלו זבנג לראש, שזה לא מה שהן חשבו, והן לא מעיזות להגיד את זה. בדיוק. והן תקועות עם הרגשות הקשים האלה, כאילו הן לבד בעולם. גם אם רצית להיות אימא, מותר לך להיות בדיכאון, להיות עצובה, ושיהיה לך קשה, ושתתחרתי לרגעים, מותר לך, זה בסדר. וזה קול שאני באתי להשמיע, כי... כן. כן, אני הרגשתי בשנים הראשונות של חייו של תומי, שעשיתי טעות חיי, באמת. ואני חושבת שהקול שלי נתן פתח להמון המון אנשים להרגיש את זה, אפילו בינן לבן אדם, כי זה משהו שמאוד, גם בינך לבין עצמך לפעמים קשה לך להודות בזה. נכון, שעשית כזו טעות ושאת גם לא יכולה לצאת מזה. בדיוק. זה לא משהו שאפשר להתפטר. לא להתפטר ולא להחזיר. את חושבת על כזה הימים שטומי ולילי אולי יראו את השיחה הזאת ויקראו את הספר? טומי, יש לו מייל מגיל 5 חודשים, הוא כמובן לא פתח אותו עדיין. לא פתח. לא פתח. ויש לו שם מכתבים
שאני כתבתי לו ברכות יום הולדת ומכתבים שהייתי כותבת. בתקופת הדיכאון כתבתי הרבה וכתבתי טקסטים קשים. הוא יקרא אותם ביום מן הימים, ואני רוצה שזה יבוא ממני. כמו שאימא שלי כל חייה דיברה על הדיכאון אחר לידה, וכמה היא לא אהבה אותי, וכמה היא לא הבינה מה כולם רוצים ממנה, ולא הצליחה להיות מאושרת. אז ככה אני אדבר את זה איתו, כשהוא יהיה בגיל מתאים, ואסביר לו כמה היה לי קשה בהתחלה, כמה האהבה שלי אליו הגיעה בשלב מאוד מאוחר, כמה הרגשתי שאני לא רוצה את התפקיד הזה יותר. אבל הוא ישמע והוא ידע והוא יבין כמה היה לי קשה, אני לא מתכוונת להסתיר את זה, זה חלק ממי שאני, זה חלק גם ממה שגרם לי לצמוח למי שאני היום, שאני יודעת לדבר את זה, יודעת להסביר את זה, או יכולה לעזור לנשים אחרות. אז אני מאוד, זאת אומרת, כל טקסט שאי פעם העליתי, או כל כתבה שאי פעם התראיינתי אליה, היה לי ברור שטומי באיזשהו שלב יראה אותה. אני רוצה לקוות שאני אספיק לספר לו על זה, לפני שהוא יראה את זה באיזשהו גיל איזה, ולהסביר לו כמה היה לי קשה, מה עברתי, מה חוויתי, שהייתי מטופלת, שזה סוג של מחלה, ואני אסביר לו גם שגם כשלא הייתי חולה, האימהות זה לא היה תפקיד חיי. זה חשוב מה שאת אומרת, כי אני חושבת שכשאנחנו ממסגרות את זה, זה סוג של מחלה, אנחנו אולי לא נותנות מספיק מקום לזה שלפעמים זאת לא מחלה. נכון, את צודקת. זאת כאילו בחירה. אז אצלי זו הייתה מחלה, אבל ברגע שהמחלה עברה, הדיכאון עבר, לא הפכתי להיות אימא שרופה, לא הפכתי ליהנות מהאימהות וליהנות ללכת לגינות וללכת לחברים ולמצוא לו מה לאכול כל יום 3 פעמים ביום. זה אני עדיין שונאת. הילד בן 6 ואני לא סובלת את זה. כאילו... כן. והיום את מרגישה שאת מאושרת? לא. אני גם באופן עקרוני, אין דבר כזה בעיניי אושר אבסולוטי, אתה לא יכול להיות מאושר. יש רגעים של אושר. היה לי שבועיים אחרי הלידה, היה רגע אחד קטן של אושר, כשהתיישבנו במרפסת דודו ואני, אחרי אשפוז והלידה וכל הסיפור הילדים במיטות, ישבנו וישנו אחרי שבועיים שבקושי התראינו, זה היה רגע של אושר קטן, ששני הילדים ישנים. אז אני מאמינה ברגעים של אושר שאתה צריך לדעת לנצור אותם ולהוקיר אותם. אני לא מאמינה באושר, אני בהווייתי לא בן אדם מאושר, אני בן אדם מאוד פסימי, אני בן אדם עם אפיזודות של דיכאון. אני חושבת, שמעתי את זה פעם מפרופסור יורם יובל, שאומר שאנשים דיכאוניים רואים את המציאות בצורה הרבה יותר ריאלית. ולראות את המציאות בצורה הרבה יותר ריאלית לא יכולה לתת לך להיות אופטימית או שמחה יותר מדי, כי החיים חורבנים בגדול. כן. אבל זה מקל עליי, אני לא מצפה לדברים גדולים, מקסימום מופתע לטובה. ממה בכל זאת את נהנית, נגיד, בימים האלה, ביום יום שלך? מעניין אותי. מה את אוהבת לעשות? אז אני אוהבת, אני המון יושבת על המחשב, אני רואה סדרות במחשב. כן. אני חולת שינה. אני כאילו, אם יש לי רגע לישון, אז לא תמצאו אותי יותר. אני אוהבת לשבת בבתי קפה ולקרוא. אני הרבה פעמים יוצאת, כאילו, אם יש לי פתאום, במקום לישון, טוב דודו עם הילדים, אני הולכת 2 לבית קפה השכונתי שלי, יושבת שם או על המחשב, רואה סדרה, או עם ספר, קוראת משהו, או פוגשת חבר. אין לי איזה, את יודעת, תחביבים שאני מרגישה שאיבדתי כן. בגלל הזה. ואת יכולה להגיד משהו על הקשר עם דודו, מאז שאתם הורים? הורים או הורים לשניים? הורים נראה לי בכללי. תראי, כשטומי נולד... אז תעזדו על הקשר הזוגי, זה מה שמעניין אותי. השנה הראשונה אחרי שטומי נולד, הייתה שנת הזוגיות הטובה ביותר שלנו. לא... איך זה הגיוני? לא יודעת להסביר את זה. דודו קלט כנראה שיש פה בעיה. הוא שם, באמת, וזה מאוד מסובך עם בן אדם כמו דודו, כי דודו הוא בן אדם מאוד עקשן, שמאוד his way. הוא לא הבין שיש פה משהו, הוא שם את עצמו בצד, ופשוט דאג לי. הוא לא היה מתעצבן כשהייתי צועקת עליו סתם, פתאום, אני פותחת ריב סתם על כלום, יורה, הוא אומר לי, טוב, לכי להתקלח, אני תכף מכין ארוחת ערב. ככה. עכשיו דודו לא מגיב ככה, דודו כשאני יורה חזרה. אבל השנה הראשונה הוא כנראה קלט. וזה היה זעזוע. הוא היה המבוגר האחראי. הוא היה המבוגר האחראי, חד משמעית. אני הייתי בקריסה והוא היה המבוגר האחראי. אבל מי שנגיד צופות בנו והן מתלבטות עם לעשות ילדים ולהיות אימהות. אז מה הטיפ שאת יכולה? אני אומרת שלא. חד משמעית, ואני אימא, אז אולי יותר קל לי להגיד, אבל אני באמת חושבת שכל אחת צריכה להסתכל פנימה,
ולהבין אם היא באמת רוצה את זה, להבין אם זה בא מלחץ חברתי, או לחץ של ההורים, או לחץ של הבן זוג, או רצון אמיתי מבפנים להיות אמא. אני חושבת שצריך, כדי לצלוח את זה, אבל לך לא היה רצון. אז לא, אני אומרת, אז שני דברים. אוקיי. או שאת צריכה שיהיה לך רצון, או שאת צריכה להבין מה את הולכת להקריב, ולהסכים להקריב את זה. זה צריך לשים את זה על השולחן. עכשיו, לא בטוח שזה יקרה, זה לא, את יודעת, זה לא מדע מדויק. יש נשים יש מלא כאלה שמתהפך להם. נכון. הן לא רוצות, ואז הן כאילו נכנסות לזה, וזה הופך להיות דבר מדהים. מלא, ויש כאלה שהיו דודות צרופות, והיו בטוחות שיהיה לה הכי קל בעולם, ונולד להם ילד, והן רוצות למות. יש לי כאלה בקהילה, חברות. אני כאילו, זה יכול, אי אפשר לתת לך עכשיו... כן, מרשם. אי אפשר, את לא יכולה זה, אבל אני אומרת, מי או לא רוצה, באמת, מהרצון הפנימי, הקמאי שלה, ומי שהיא לא מוכנה להקריב את החופש ואת החיים שהיא אוהבת בתור התחלה, זה עובר, זה נגמר, אבל בתור התחלה, לשים את עצמך בצד, אז שלא תעשה את זה. באמת. היא תסבול והילד תסבול. היא לא... כן. בעיניי, ושוב, דעה אישית, אני לא באה משתם שום דבר. ברור. אני רוצה לשאול אותך לסיום, אם את חושבת שאת אימא טובה. לא מספיק. אבל זה בגלל העובדה הזאת שאני חושבת שכשאתה לא נהנה ממה שאתה עושה, אתה פחות טוב בו. דודו אבא מדהים, הוא נהנה מכל רגע, הוא נכנס איתו למשחקיות, כאילו הוא חוזר להיות בן 5 בעצמו, והם משתוללים, דודו נהנה מכל רגע, אני לא. את חושבת שחייבות ליהנות בשביל להיות אימא טובה? לא חייבות, אני אימא טובה, אני לא מזניחה, ואני מאכילה, ואני מדברת רגשות, ואני מחבקת המון, ואני נותנת חום ואהבה ורגשות והכל. אני חושבת שאם הייתי נהנית ממה שאני עושה, הייתי יותר טובה. אני חושבת שאתה נהנה ממה שאתה עושה, אתה באופן טבעי, באינטואיציה שלך, אתה רוצה לשפר את עצמך כדי להיות בו הכי טוב שאתה יכול, כי אתה אוהב את זה. כן. אני חושבת שאני לא מספיק אוהבת את זה, אז אני לא מספיק טובה. אני אימא טובה. אני לא... הילדים שלי ילדים מאושרים. כן. ילד מאושר, היא עוד תינוקת, היא לא עושה כלום. משהו אחרון שאת רוצה להגיד למי שצופים, מאזינות לנו? אני רוצה להגיד שאני חושבת שזה מאוד אמיץ, התוכנית שאת עושה, וזה מאוד חשוב שישמעו את המתלבטות, ושחשוב שיתנו להם קול, כי מה שאת שומעים בחוץ זה מישהי, באמת נשים יש איזו תפיסה כזאת שכשאת אימא שווה מאושרת. וזה לא נכון. אני חושבת שצריך לשבור את התפיסה הזאת, כי יש אימהות לא מאושרות, ומגיע להם שישמעו אותם גם. אז זה מה שחשוב לי להגיד, שזה בסדר. אנחנו מכירות קצת, לא הרבה, אבל את מכירה אותי טיפה. את חושבת שזה יעבוד לי, מה שאת עשית? האימהות מתוך הסכמה ולא מתוך רצון? זה המון עבודה קשה. תראי, אנחנו באמת לא מכירות הרבה, מתפיסתי לתפיסתי, כמו שאני רואה אותך, את לא תאהבי את זה. למה? כי זה לא כיף. בסופו של דבר, החיוך של הבוקר הוא מאוד רגעי, הוא כיפי, הוא לא מחזיק כל היום. אולי רגע של אושר, אבל הוא נגמר אחרי 3 שניות. ואז יש את העבודה, והעבודה היא סיזיפית. זה לא כיף להיות צמודה לשעון ולהאכיל כל 3 שעות ולהחליף ולבדוק עם משקקי ולקלח, וזה סדר יום מאוד משעמם בהתחלה, וזה עוד מחמיר, כי הסדר יום הופך להיות עוד יותר משעמם כשאת צריכה להתחיל להפעיל אותם בפעילויות שמתאימות להם, ואותך זה לא מעניין. אבל אצלך דווקא אומרת שזה משתפר מילד לא ילד, אולי בילד הבא השלישי שלך, אז זה יהיה כבר מדהים. כן, הילד השלישי יהיה אולי בחלומות, לא יהיו ילדים, זה הילד האחרון שלי. למה לא? כי אני לא באמת אוהבת את האימהות, אני לא רוצה להיות אימא שוב פעם, לא כיף לי לקום ב4 בבוקר להאכיל תינוקת. כן, זה נותן לי אולי תירוץ לעשות ג'וינט אחרי זה ב4 בבוקר, אבל זה לא כיף, כאילו אני עוד 1.5 חודשים צריכה לחזור לעבודה, והתינוקת ממשיכה לקום בלילה, לא בא לי על זה, זה לא כיף, זה לא, זה מישהו אני חושבת שמישהו שמאוד אוהב את החיים שלו כמו שהם, יש לנו זוג חברים כזה, יהיה לו מאוד קשה, כי זה איזושהי הקרבה, ואין מה לעשות, זה הקרבה וזה שיעבוד, לתקופה הראשונה לפחות, של לשים בצד את כל מי שאת ומה שאת רוצה.
זאת חוויה אישית לגמרי, ויש נשים שכנראה יחלקו עליי ויגידו שזה, אבל אני כבן אדם שמאוד אהב את החיים שלו לפני, והיה בן אדם יחסית שלם לאן שהגעתי בחיים, הרגשתי שזה חרב לי את החיים, הרגשתי שאין לי חיים, ואני לא זוכרת מי רוני הייתה, וכתבתי על זה פוסט מאוד, הפוסט של היציאה מהארון שלי זה פוסט על אין רוני יותר, אני לא זוכרת מה רוני אוהבת ומה רוני צריכה, אין רוני יותר, והחיים ממשיכים ושום דבר לא נוגע בי, כלום, כן. הכל קורה מסביבי, ואני צריכה לטפל בילד. יש לך הימור מה אני אבחר בסוף? שלא, נראה לי. נראה לי שלא בא לך, ואני חושבת שזה מספיק. אני לא חושבת, זה לא לקנות חולצה, זה לא לאיזה מסעדה ללכת, או מה כאילו, זה החלטה לכל החיים. אני חושבת שאת צריכה גם לחשוב, זה משהו שמאוד הקל עליי. כשחשבתי לעצמי, אם לבד בלי דודו הייתי עושה ילדים, ואמרתי לא, זה סידר לי משהו. את עם עצמך היום, אם היית לבד, היית עושה ילדים? Joe met me down at the training yard. Cuts on his face 'cause he fought too hard.